חובות מסופקים וחובות אבודים הם חלק מהפרשה לחובות מסופקים. המטרה היא להבטיח הצגה אמינה ושמרנית של הדוחות הכספיים, תוך מניעת הצגת רווחים ונכסים ביתר. שלום לכולם וברוכים הבאים לשיעור שלנו בנושא חובות מסופקים, חובות אבודים והפרשה לחובות מסופקים. זהו נושא חשוב מאוד בהנהלת חשבונות, כי הוא מחבר בין החשיבה החשבונאית לבין המציאות העסקית. בעסק אמיתי, לא כל לקוח שקיבל חשבונית באשראי באמת ישלם בזמן, ולעיתים חלק מהחובות לא ייגבו בכלל. המטרה שלנו בשיעור היא להבין איך מציגים את הלקוחות בצורה אמינה, לא בצורה אופטימית מדי ולא בצורה שמנפחת את הנכסים והרווחים. העיקרון שמלווה אותנו לאורך כל השיעור הוא שילוב של שמרנות והקבלה. כלומר, מצד אחד לא להציג נכס ביותר ממה שבאמת צפוי להתקבל ממנו, ומצד שני לרשום את ההוצאה בתקופה שבה נוצרה ההכנסה. דוגמה פשוטה מהחיים. אם עסק מכר סחורה ללקוח באשראי, אבל כבר בסוף השנה ברור שיש סיכון שהלקוח לא ישלם, אי אפשר להתעלם מזה. צריך להציג את המצב בזהירות. טיפ מעשי. בכל שאלה בנושא הזה, קודם תשאלו את עצמכם, האם מדובר בחשש בלבד, או שכבר יש ודאות שהחוב לא ייגבה. זו ההבחנה המרכזית של השיעור. בשקופית הזאת אנחנו שואלים שאלה בסיסית. למה בכלל רושמים הפרשה לחובות מסופקים? התשובה היא שההפרשה אינה רק פעולה טכנית. היא נובעת מעקרונות יסוד בדיווח הכספי. העיקרון הראשון הוא עקרון השמרנות. לפי עיקרון זה, אין להציג נכס בסכום גבוה מהסכום שהעסק באמת מצפה לקבל ממנו. אם יש יתרת לקוחות, אבל חלק ממנה עלול שלא להיגבות, צריך להציג את הלקוחות לפי ערך מימוש צפוי. העיקרון השני הוא עקרון ההקבלה. אם המחירה נרשמה השנה כהכנסה, והסיכון לאי גבייה קשור לאותה מחירה, גם ההוצאה בגין החוב המסופק צריכה להירשם באותה תקופה. כלומר, הלקוחות במאזן מוצגים כך. לקוחות ברוטו פחות הפרשה לחובות מסופקים שווה לקוחות נטו במאזן. חשוב להבין, ההפרשה לא מוחקת לקוח מסוים. היא אומדן כללי או נקודתי של סכום שלא צפוי להיגבות. טעות נפוצה היא לחשוב שההפרשה היא פעולה מול הלקוח עצמו. בפועל, הלקוח עדיין קיים בכרטיס הלקוח. רק במאזן מציגים את הסכום בזהירות רבה יותר. טיפ מעשי, כשאתם רואים בשאלה את המילה הפרשה, תחשבו מיד על אומדן ועל הצגה מאזנית נטו, ולא על מחיקה של לקוח. כאן אנחנו מבחינים בין חוב מסופק לבין חוב אבוד. חוב מסופק הוא חוב שקיים ספק אם ייגבה. עדיין אין ודאות שהלקוח לא ישלם. אולי הלקוח בקושי תזרימי, אולי הוא מתעכב, אולי יש מחלוקת, אבל עדיין לא הגענו למסקנה סופית שהחוב לא ייגבה. במצב כזה לא מוחקים את הלקוח. יוצרים הפרשה לחובות מסופקים, שמקטינה את יתרת הלקוחות במאזן. לדוגמה, אם יתרת הלקוחות היא 1,000,000 שקלים, והעסק מעריך ש5% לא ייגבו, יוצרים הפרשה של 50,000 שקלים. לעומת זאת, חוב אבוד הוא חוב שהפך לסופי. למשל, הלקוח פשט רגל, העסק נסגר, או שכל הליכי הגבייה נכשלו. במצב כזה מקטינים ישירות את כרטיס הלקוח. לדוגמה, אם לקוח חייב 10,000 שקלים, ויש צו פירוק סופי, אין עוד טעם להציג אותו כחייב רגיל. כאן כבר מדובר בחוב אבוד. טעות נפוצה היא למחוק לקוח רק בגלל שהוא מתעכב בתשלום. עיכוב בתשלום אינו בהכרח חוב אבוד. טיפ מעשי, חוב מסופק שווה חשש, חוב אבוד שווה ודאות. אם תזכרו את המשפט הזה, תדעו לבחור את פקודת היומן הנכונה. בשקופית הזאת אנחנו מסדרים את מפת החשבונות בנושא. החשבון הראשון הוא לקוחות. זהו נכס שוטף. בדרך כלל במאזן הבוחן, יתרת הלקוחות מופיעה כולל מע"מ, אבל לאחר התאמות, נרצה להציג במאזן את הלקוחות נטו, כלומר לאחר ניכוי ההפרשה. החשבון השני הוא הפרשה לחובות מסופקים. זהו חשבון מאזני נגדי לנכס, כלומר הוא לא התחייבות, הוא מוצג בניכוי מסעיף הלקוחות. החשבון השלישי הוא הוצאות חובות מסופקים. זהו חשבון תוצאתי. הוא מופיע בדוח רווח והפסד כאשר מגדילים את ההפרשה. במקרים שבהם מקטינים את ההפרשה, החשבון הזה יכול אפילו להופיע בצד זכות. הנוסחה החשובה היא לקוחות פחות הפרשה שווה לקוחות נטו. דוגמה מהיומיום, אם העסק חושב שמגיעים לו 100,000 שקלים מלקוחות, אבל מעריך ש10,000 שקלים לא ייגבו, הוא לא יציג נכס מלא של 100,000 שקלים, הוא יציג נכס נטו של 90,000 שקלים.
טעות נפוצה היא לסווג את ההפרשה כהתחייבות. זה לא נכון. ההפרשה כאן אינה סכום שהעסק חייב למישהו, אלא סכום שמפחית את ערך הלקוחות. טיפ מעשי: בכל פעם שאתם רואים הפרשה לחובות מסופקים, תזכרו שהיא יושבת מול הלקוחות ומקטינה אותם. יש 2 שיטות מרכזיות לחישוב הפרשה לחובות מסופקים. השיטה הראשונה היא אחוז מהמחירות באשראי. בשיטה הזאת הדגש הוא על ההוצאה של השנה. כלומר, שואלים כמה מתוך המחירות באשראי של השנה צפוי שלא להיגבות. לדוגמה, אם המחירות באשראי הן 500,000 שקלים והשיעור הוא 1%, הוצאות חובות מסופקים יהיו 5,000 שקלים. זו שיטה שמתמקדת בדוח רווח והפסד. השיטה השנייה היא אחוז מיתרת הלקוחות. בשיטה הזאת הדגש הוא על היתרה שצריכה להופיע במאזן בסוף השנה. לדוגמה, אם יתרת הלקוחות היא 200,000 שקלים והשיעור הוא 4%, יתרת ההפרשה הנדרשת היא 8,000 שקלים. זו השיטה הנפוצה יותר בבחינות. חשוב מאוד, בשיטת המאזן, ההוצאה אינה בהכרח סכום ההפרשה הנדרשת. ההוצאה היא רק ההפרש בין ההפרשה הקיימת לבין ההפרשה הנדרשת. טעות נפוצה היא לרשום את כל היעד כהוצאה במקום לרשום רק את ההפרש. טיפ מעשי: כשבשאלה כתוב אחוז מיתרת הלקוחות, בנו קודם את יתרת ההפרשה הרצויה, ורק אחר כך חשבו את פקודת ההתאמה. כאן אנחנו לומדים איך לא להתבלבל בשיטת המאזן. הדרך הכי בטוחה היא לבנות חשבון בצורת האות T של הפרשה לחובות מסופקים. בצד זכות נרשום יתרת פתיחה והגדלת הפרשה. בצד חובה נרשום הקטנת הפרשה או מחיקת חובות מתוך הפרשה, אם כך נדרש בשאלה. המטרה היא להגיע ליתרת הסגירה הנדרשת בסוף השנה. הנוסחה החשובה היא, פקודת ההתאמה שווה יתרה נדרשת בסוף שנה, פחות יתרה קיימת לפני התאמה. אם ההפרשה הנדרשת גבוהה מהקיימת, נרשום הגדלה. אם ההפרשה הנדרשת נמוכה מהקיימת, נרשום הקטנה. דוגמה פשוטה: אם יש הפרשה קיימת של 5,000 שקלים, וההפרשה הנדרשת היא 8,000 שקלים, צריך להגדיל ב3,000 שקלים בלבד. טעות נפוצה היא להתעלם מיתרת הפתיחה. בבחינה זה גורם לפקודה לא נכונה. טיפ מעשי: לפני שרושמים פקודת יומן, ייצרו לרגע ושאלו, מה יש כבר בספרים ומה צריך להיות בסוף? בשקופית הזאת אנחנו מתייחסים לנושא חשוב. מה הם בחובות מסופקים וחובות אבודים? בהפרשה לחובות מסופקים מדובר באומדן. עדיין לא הוכח שהחוב אבוד. לכן בדרך כלל מחשבים את ההפרשה על סכום נטו ללא מע"מ. לדוגמה, אם יתרת הלקוחות היא 117,000 שקלים כולל מע"מ, הסכום נטו הוא 100,000 שקלים. אם שיעור ההפרשה הוא 10%, ההפרשה תהיה 10,000 שקלים. לעומת זאת, בחוב אבוד מדובר באירוע סופי. אם מתקיימים התנאים המתאימים, ניתן לתקן את מע"מ העסקאות באמצעות הודעת זיכוי. לדוגמה, אם החוב הוא 1,170 שקלים כולל מע"מ, ההוצאה נטו היא 1,000 שקלים, והקטנת מע"מ העסקאות היא 170 שקלים. הכלל החשוב הוא, חוב מסופק הוא אומדן נטו. חוב אבוד הוא מחיקת לקוח, ולעיתים גם תיקון מע"מ. טעות נפוצה היא לחשב הפרשה על סכום כולל מע"מ. ברוב שאלות הבחינה, זה יוביל לתוצאה גבוהה מדי. טיפ מעשי: בכל תרגיל עם לקוחות כולל מע"מ, בדקו אם צריך לחלץ את הסכום נטו לפני חישוב ההפרשה. כאן אנחנו מרכזים את פקודות היומן החשובות. כאשר יוצרים או מגדילים הפרשה, רושמים חובה הוצאות חובות מסופקים וזכות הפרשה לחובות מסופקים. כאשר מקטינים הפרשה, רושמים חובה הפרשה לחובות מסופקים וזכות הוצאות חובות מסופקים. כאשר יש חוב אבוד כולל מע"מ, רושמים חובה הוצאות חובות אבודים בגובה הסכום נטו, חובה מע"מ עסקאות בגובה המע"מ וזכות לקוח בגובה הסכום ברוטו. כאשר גובים חוב שנמחק בעבר, לא פותחים מחדש את החוב הישן, רושמים חובה עו"ש בנק וזכות הכנסות מחובות שנמחקו. ההבחנה כאן חשובה מאוד. חובות מסופקים הם אומדן, חובות אבודים הם מחיקה בפועל. גביית חוב שנמחק בעבר היא הכנסה חדשה בתקופה הנוכחית. טעות נפוצה היא לערבב בין הוצאות חובות אבודים לבין הוצאות חובות מסופקים. אלו שני חשבונות שונים. טיפ מעשי: לפני כל פקודת יומן, כתבו לעצמכם במילה אחת מה האירוע, אומדן, מחיקה או גבייה. המילה הזאת תכוון אתכם לחשבונות הנכונים. בדוגמה הראשונה אנחנו מתרגלים התאמת הפרשה בסיסית. הנתונים הם כאלה:
בתחילת השנה קיימת הפרשה של 5,000 שקלים. בסוף השנה, יתרת הלקוחות היא 200,000 שקלים. המדיניות היא 4% מיתרת הלקוחות. קודם מחשבים את ההפרשה הנדרשת. 4% מתוך 200,000 שקלים הם 8,000 שקלים. אבל שימו לב, לא רושמים הוצאה של 8,000 שקלים. כבר קיימת הפרשה של 5,000 שקלים. לכן פקודת ההתאמה היא 3,000 שקלים בלבד. הפקודה תהיה חובה הוצאות חובות מסופקים 3,000 שקלים, וזכות הפרשה לחובות מסופקים 3,000 שקלים. במאזן יוצגו הלקוחות בדוגמה השנייה, אנחנו משלבים חוב אבוד עם התאמת הפרשה. הסדר כאן חשוב מאוד. קודם מוחקים את החוב האבוד, ורק אחר כך מחשבים את ההפרשה על יתרת הלקוחות המעודכנת. הנתונים הם, לקוחות לפני התאמות 468,000 שקלים כולל מע"מ. הפרשה קיימת 12,000 שקלים. חוב אבוד 11,700 שקלים כולל מע"מ. מדיניות ההפרשה היא 5% מלקוחות נטו. קודם מוחקים את החוב האבוד. הסכום נטו הוא 10,000 שקלים, והמע"מ הוא 1,700 שקלים. לכן רושמים חובה, הוצאות חובות אבודים 10,000 שקלים. חובה מע"מ עסקאות 1,700 שקלים, וזכות לקוחות 11,700 שקלים. לאחר המחיקה, יתרת הלקוחות היא 456,300 שקלים. כדי לחשב את ההפרשה, מחלצים סכום ללא מע"מ. מתקבלת יתרה נטו של 390,000 שקלים. 5% מתוך סכום זה הם 19,500 שקלים. זו ההפרשה הנדרשת. מאחר שההפרשה הקיימת היא 12,000 שקלים, צריך להגדיל אותה ב7,500 שקלים. טעות נפוצה היא לחשב את ההפרשה לפני מחיקת החוב האבוד. טיפ מעשי. בתרגיל משולב, הסדר הוא מלך. קודם מחיקה, אחר כך יתרה חדשה, אחר כך נטו, ורק בסוף הפרשה. בדוגמה השלישית, אנחנו רואים מצב של הקטנת הפרשה. הנתונים הם, הפרשה קיימת של 20,000 שקלים, לקוחות נטו ללא מע"מ 100,000 שקלים. ההפרשה הנדרשת היא 2%. מחשבים 2% מתוך 100,000 שקלים, ומקבלים 2,000 שקלים. כלומר, בסוף השנה צריך שתהיה הפרשה של 2,000 שקלים בלבד. אבל בספרים כבר קיימת הפרשה של 20,000 שקלים. לכן ההפרשה גבוהה מדי, ויש להקטין אותה ב18,000 שקלים. הפקודה תהיה, חובה הפרשה לחובות מסופקים 18,000 שקלים, וזכות הוצאות חובות מסופקים 18,000 שקלים. המשמעות היא ביטול הוצאה שמרשמה בעבר, ולכן הרווח השנה גדל. טעות נפוצה היא לחשוב שהוצאות תמיד נרשמות בחובה. בדרך כלל זה נכון, אבל כאשר מקטינים הפרשה, חשבון ההוצאות יכול להופיע בזכות. טיפ מעשי, אם ההפרשה הקיימת גדולה מההפרשה הנדרשת, אל תנסו להגדיל, צריך להקטין, והפקודה תהיה הפוכה. עכשיו נעבור לתרגול מודרך בכיתה. הנתונים הם, לקוחות של 351,000 שקלים כולל מע"מ, הפרשה קיימת 9,000 שקלים, חוב אבוד 5,850 שקלים כולל מע"מ. ההפרשה הנדרשת היא 6% מלקוחות נטו לאחר מחיקה. מה עושים? קודם מפרידים את החוב האבוד לנטו ולמע"מ, לאחר מכן מוחקים את הלקוח, אחר כך מעדכנים את יתרת הלקוחות. בשלב הבא מחלצים את הלקוחות ללא מע"מ, רק אז מחשבים את ההפרשה הנדרשת, ובסוף רושמים רק את ההפרש בין ההפרשה הקיימת לבין ההפרשה הנדרשת. המסר המרכזי הוא שסדר העבודה חשוב יותר מהחישוב עצמו. גם תלמיד שיודע לחשב היטב יכול לטעות אם הוא משנה את הסדר. דוגמה מהחיים, אם קודם מחשבים את הסיכון על כל הלקוחות, ואז מוחקים לקוח שכבר אבוד, בעצם ספרנו אותו פעמיים. זו בדיוק הטעות שאנחנו רוצים למנוע. טיפ מעשי, כתבו בצד הדף רשימת שלבים קצרה, ועברו עליה אחד-אחד. זה חוסך טעויות מבחינה. כאן אנחנו פותרים את התרגול המודרך. קודם מוחקים את החוב האבוד. החוב הוא 5,850 שקלים כולל מע"מ. הסכום נטו הוא 5,000 שקלים, והמע"מ הוא 850 שקלים. פקודת היומן היא חובה הוצאות חובות אבודים, 5,000 שקלים, חובה מע"מ, עסקאות 850 שקלים, וזכות לקוחות 5,850 שקלים. כעת מחשבים לקוחות לאחר מחיקה 351,000 שקלים פחות 5,850 שקלים, שווה 345,150 שקלים. לקוחות נטו ללא מע"מ הם 295,000 שקלים.
הפרשה נדרשת של 6% מתוך סכום זה היא 17,700 שקלים. מאחר שההפרשה הקיימת היא 9,000 שקלים, צריך להגדיל אותה ב-8,700 שקלים. הפקודה היא חובה הוצאות חובות מסופקים 8,700 שקלים, וזכות הפרשה לחובות מסופקים 8,700 שקלים. לקוחות נטו במאזן יהיו 345,150 שקלים, פחות 17,700 שקלים, כלומר 327,450 שקלים. טיפ מעשי, בסוף כל פתרון, בדקו אם ההפרשה הסופית במאזן היא באמת הסכום הנדרש, ולא סכום ההתאמה. בשקופית הזאת מופיעים תרגילי כיתה בסגנון בחינה. התרגיל הראשון הוא תרגיל בסיסי. קיימת הפרשה של 5,000 שקלים. הלקוחות הם 200,000 שקלים, והמדיניות היא 4% מלקוחות. כאן נדרש לחשב את ההפרשה הנדרשת, לרשום פקודת יומן ולהציג לקוחות נטו. התרגיל השני הוא ברמה בינונית. יש לקוחות בסך 468,000 שקלים כולל מע"מ, הפרשה קיימת של 12,000 שקלים, וחוב אבוד של 11,700 שקלים כולל מע"מ. כאן חייבים לעבוד לפי סדר, מחיקה, חישוב נטו, ואז התאמת הפרשה. התרגיל השלישי קשה יותר, כי קיימת הפרשה גבוהה מדי. יש הפרשה קיימת של 20,000 שקלים, לקוחות נטו של 100,000 שקלים, וההפרשה הנדרשת היא 2%. כאן צריך לזהות שהפקודה היא הקטנה ולא הגדלה. התרגיל הרביעי הוא תרגיל מסכם. הוא כולל לקוחות, חוב אבוד, הפרשה קיימת ומדיניות הפרשה. זהו תרגיל שמדמה בצורה טובה שאלת בחינה. טעות נפוצה בתרגילים כאלה היא לרוץ ישר לפקודת היומן, בלי להבין מה השאלה מבקשת. טיפ מעשי, לפני הפתרון סמנו את סוג התרגיל, בסיסי, משולב, הקטנה או מסכם. כאן אנחנו פותרים את שני התרגילים הראשונים. בתרגיל הראשון, ההפרשה הנדרשת היא 4% מתוך 200,000 שקלים, כלומר 8,000 שקלים. מאחר שההפרשה הקיימת היא 5,000 שקלים, ההגדלה הנדרשת היא 3,000 שקלים. פקודת היומן היא חובה, הוצאות חובות מסופקים 3,000 שקלים, וזכות הפרשה לחובות מסופקים 3,000 שקלים. לקוחות נטו במאזן יהיו 192,000 שקלים. בתרגיל השני, קודם מטפלים בחוב האבוד. 11,700 שקלים, כולל מים, הם 10,000 שקלים נטו, ועוד 1,700 שקלים מים. לאחר המחיקה, הלקוחות הם 456,300 שקלים. כדי לחשב את ההפרשה, מחלצים את הסכום ללא מים, ומקבלים 390,000 שקלים. ההפרשה הנדרשת היא 5% מתוך 390,000 שקלים, כלומר 19,500 שקלים. מאחר שההפרשה הקיימת היא 12,000 שקלים, ההגדלה הנדרשת היא 7,500 שקלים. לקוחות נטו במאזן יהיו 436,800 שקלים. טיפ מעשי, כשיש חוב אבוד ולקוחות כולל מע"מ, תמיד ביצעו שני חישובים נפרדים, חישוב למחיקת החוב וחישוב להפרשה. בשקופית הזאת אנחנו פותרים את התרגילים השלישי והרביעי. בתרגיל השלישי, ההפרשה הנדרשת היא 2% מתוך 100,000 שקלים, כלומר 2,000 שקלים. ההפרשה הקיימת היא 20,000 שקלים, לכן יש להקטין את ההפרשה ב-18,000 שקלים. פקודת היומן היא חובה הפרשה לחובות מסופקים 18,000 שקלים, וזכות הוצאות חובות. ההשפעה על הרווח היא הוצאות חובות אבודים של 20,000 שקלים, ועוד הגדלת הפרשה של 5,200 שקלים. סך הכל, הקטנת רווח של 25,200 שקלים. טיפ מעשי, כאשר שואלים על השפעה על הרווח, אל תשכחו לכלול גם את החוב האבוד וגם את התאמת ההפרשה. עכשיו אנחנו מגיעים לתרגיל מסכם ברמת בחינה. התרגיל כולל כמה אירועים יחד. חוב אבוד, גביית חוב שנמחק בעבר, והתאמת הפרשה בסוף השנה. נתוני חברת אפיקים מסחר הם לקוחות לפני התאמות 819,000 שקלים כולל מע"מ, יתרת הפרשה לחובות מסופקים 24,000 שקלים. במהלך השנה נמחק חוב אבוד של לקוח א' בסך 35,100 שקלים כולל מע"מ. בנוסף, לקוח ב' שחובו נמחק בשנה קודמת שילם השנה 4,000 שקלים בהעברה בנקאית. מדיניות החברה היא הפרשה בשיעור 3% מיתרת הלקוחות נטו ללא מע"מ,
לאחר מחיקת החוב האבוד. נדרש לרשום פקודות יומן, לחשב לקוחות נטו במאזן, ולחשב את ההשפעה על דוח רווח והפסד. זהו תרגיל שמחייב חשיבה מסודרת. לא מדובר רק בחישוב אחד, אלא ברצף של אירועים. טעות נפוצה היא להתייחס לגביית חוב שנמחק, כאילו היא מקטינה את הלקוחות. זה לא נכון, כי החוב כבר נמחק בעבר. טיפ מעשי, בתרגיל מסכם, פיתחו 3 אזורים בדף. פקודות יומן, חישובי לקוחות והפרשה, והשפעה על הרווח. כאן אנחנו פותרים את החלק הראשון של התרגיל המסכם, חוב אבוד וגביית חוב שנמחק. קודם מוחקים את החוב האבוד. החוב הוא 35,100 שקלים כולל מע"מ. הסכום נטו הוא 30,000 שקלים, והמע"מ הוא 5,100 שקלים. פקודת היומן היא חובה, הוצאות חובות אבודים 30,000 שקלים, חובה, מע"מ, עסקאות, 5,100 שקלים, וזכות לקוחות 35,100 שקלים. לאחר מכן מטפלים בגביית חוב שנמחק בעבר. מכיוון שהחוב כבר נמחק בשנה קודמת, לא פותחים מחדש את כרטיס הלקוח, התקבול נרשם כהכנסה. פקודת היומן היא חובה, עו"ש, בנק 4,000 שקלים, וזכות הכנסות מחובות שנמחקו 4,000 שקלים. עכשיו מחשבים לקוחות לאחר מחיקה. 819,000 שקלים פחות 35,100 שקלים, שווה 783,900 שקלים. החוב שנקבע השנה לא משפיע על יתרת הלקוחות, כי הוא לא היה חלק מהלקוחות בתחילת החישוב. טיפ מעשי, חוב שנמחק בעבר וחזר ונקבע הוא בשורה טובה לעסק, אבל מבחינה חשבונאית הוא לא מחזיר את הלקוח למאזן. כאן אנחנו ממשיכים לחלק השני של הפתרון המסכם, התאמת ההפרשה והצגת המאזן. יתרת הלקוחות לאחר מחיקת החוב האבוד היא 783,900 שקלים. כעת מחלצים את הסכום ללא מע"מ ומקבלים 670,000 שקלים. המדיניות היא 3%, ולכן ההפרשה הנדרשת היא 20,100 שקלים. אבל בספרים קיימת כבר הפרשה של 24,000 שקלים. כלומר, ההפרשה הקיימת גבוהה מדי. לכן יש להקטין את ההפרשה ב-3,900 שקלים. פקודת היומן היא חובה הפרשה לחובות מסופקים 3,900 שקלים, וזכות הוצאות חובות מסופקים 3,900 שקלים. לקוחות נטו במאזן יהיו 783,900 שקלים, פחות 20,100 שקלים, כלומר 763,800 שקלים. כעת נחשב את ההשפעה על הרווח. יש הוצאה מחוב אבוד של 30,000 שקלים, יש הכנסה מגביית חוב שנמחק של 4,000 שקלים, ויש הקטנת הוצאה ב-3,900 שקלים. לכן ההשפעה נטו היא הקטנת רווח של 22,100 שקלים. טיפ מעשי, כשמחשבים השפעה על הרווח, הפרידו בין מה שמקטין רווח לבין מה שמגדיל רווח. כך תימנעו מסימן שגוי. בשקופית הזאת אנחנו מסכמים טעויות נפוצות בבחינות. הטעות הראשונה היא לרשום את כל ההפרשה הנדרשת כהוצאה, במקום לרשום רק את ההפרש. הטעות השנייה היא לחשב הפרשה על סכום כולל מע"מ, במקום על סכום נטו ללא מע"מ. הטעות השלישית היא למחוק לקוח כאשר מדובר רק בחוב מסופק. אם אין ודאות שהחוב לא ייגבה, לא מוחקים את הלקוח. הטעות הרביעית היא לשכוח להקטין את יתרת הלקוחות לפני חישוב ההפרשה כאשר יש חוב אבוד. הטעות החמישית היא לסווג את ההפרשה כהתחייבות. כפי שאמרנו, ההפרשה היא חשבון מוזני נגדי לנכס. הטעות השישית היא להתבלבל בין הוצאות חובות אבודים לבין הוצאות חובות מסופקים. בדיקה עצמית טובה כוללת 3 שאלות. האם אני מחשב יעד? האם אני רושם רק את ההפרש? האם הוצאתי מע"מ כאשר היה צריך? טיפ מעשי, בסוף כל תרגיל, סמנו בעיגול את יתרת ההפרשה הסופית, את יתרת הלקוחות נטו ואת ההשפעה על הרווח. אלו בדרך כלל המקומות שבהם מאבדים נקודות. נסכם את השיעור. חוב מסופק הוא הערכה, חוב אבוד הוא ודאות. הפרשה לחובות מסופקים היא חשבון מוזני נגדי לנכס. היא מקטינה את סעיף הלקוחות במאזן. הוצאות חובות מסופקים הן חשבון תוצאתי, הן משפיעות על דוח רווח והפסד. בשיטת המאזן, ההוצאה היא ההפרש בין ההפרשה הקיימת לבין ההפרשה הנדרשת, ולא סכום היעד עצמו. בחוב אבוד מקטינים את כרטיס הלקוח, ולעיתים גם מתקנים מע"מ עסקאות. מטלת הבית היא לתרגל מצבים של הגדלת הפרשה, הקטנת הפרשה, חוב אבוד וגביית חוב שנמחק. בנוסף, כדאי לפתוח דוח כספי של חברה ציבורית ולבדוק כיצד מוצגים הלקוחות וההפרשה.
זה יעזור לכם לראות שהנושא הזה אינו רק חומר לבחינה, אלא חלק אמיתי מהדיווח הכספי של עסקים. ולסיום, כלל מסכם. קודם מבינים מה קרה ללקוח, ורק אחר כך בוחרים את פקודת היומן. נסיים כאן להיום. תודה רבה לכולם, ובהצלחה בתרגול. להתראות בשיעור הבא.